בעקבות התוכנית של משרד האוצר, חיסכון לכל ילד, יצאו בית ההשקעות אלטשולר שחם בקמפיין של יותר חוצות. אממה, בטח שמתם לב שכמעט כל הילדים שם לבנים ולבנות. אנחנו חשבנו שכולם כבר הפנימו שבמדינת ישראל אין רק ילדים לבנים ולבנות, שפה זה לא אירופה. אבל מסתבר שיש כאלה שעדיין חושבים אחרת. אולי הם לא רוצים את הכסף שלנו? אולי הם חושבים שאצל השחומים, האבות לוקחים את הכסף מהילדים לשתייה ואימורים, ושהאימהות קונות בזה בגדים, תיקים, ציפורניים, צובות לבלון? אבל אני יודע שאם לי היו ילדים, לא הייתי משקיע שם. מי שלא רוצה אותי, לא צריך. אז שלא יתפלו הימורים שהילדים שלהם לא נראים בדיוק ככה. החליטו שהם לא פונים לבית ההשקעות הזה, או שלחלופין, לוקחים את הכסף ושמים אותו במקום אחר. אני פשוט מציע להם לרשום, לילד הלבן שלך מגיע אלטשולר שחם, לילד השחום, שישקיע במקום אחר. וזאת התגובה של אלטשולר שחם. הפוסל במומו פוסל. מבחינת אלטשולר שחם יש ביטוי לכל גווני החברה הישראלית, גם בקמפיין, גם בפעילות הפילנטרופית הענפה, ובמיוחד בצוות העובדים, ואנחנו גאים לשרת את כל עם ישראל.